כי הוא התקשר אליי איזה מיליון פעם לבקש ממני לעשות את הסיפור הזה, והוא הבטיח שזה יהיה מסע ממש מרתק, וזה כן נכון, זה היה מאוד מעניין אותי לעשות את זה. אני עבדתי על זה הרבה, קצת יותר מדי, ואני התחלתי עם 20 שקפים ועכשיו זה 3. כי יש סיפור שעמוס סיפר לי על הרבי מחלם שרצה לשלוח טלגרמה לרבי. אתם מכירים את הסיפור? לא. תספרי אותו, מעולה. בטוח אתם לא מכירים אותו כמו שאני מספרת. אז הוא רצה להזמין רב אחר לבר מצווה של הבן שלו, והוא הלך לדואר לשלוח מברק, והוא ראה כמה זה עולה כל מילה. אז הוא התחיל לרב היקר, ואז הוא אמר לעצמו, לא צריך להגיד כי זה בשבילו, הוא יודע מי הוא. ואז הוא אמר, טוב, הוא רצה להזמין אותו לבר מצווה של הבן שלו. זאת אומרת, לא צריך להגיד את זה, כי הוא כבר עשה לו ברית מילה, אז הוא יודע שזה הבר מצווה שלו. אז בסופו של דבר הוא שולח מברק ריק. אז הוא לא שילם כלום. אז אני קיצרתי את ההצגה של החיים שלי, כי בסך הכל זה 80 שנים, ובגיל הזה אני באמת הרבה יותר בהתחלה, התמקדתי בהתחלה. זאת אומרת, הסתכלתי על הילדה שהייתי ורציתי להכיר אותה, איך היא הפכה להיות האישה שאני עכשיו. ואז זה היה מאוד ארוך, כי הילדות שלי, זאת הייתה 20 שנה נגיד, אבל עם הרבה דברים, וזה היה נורא משעמם למישהו שזה לא היה החיים שלו. ועוד סיבה שקיצרתי זה שעברתי על זה עם עמוס, שהוא עזר לי הרבה עם העברית, אבל הוא נרדם בשקף 10. אז חשבתי, אני לא יכולה. אז בעצם החיים שלי מתחלקים חמש תקופות. אוקיי, הילדות, אז פה אני פירטתי אותם. אוקיי, הילדות זה היה, נולדתי ב-45, שזה, בטח אתם שמים לב גם, שממלאים את הטפסים וכאלה, וזה שנה, צריך לגלגל ולגלגל ולגלגל, כאילו אין סוף. לפעמים גם לא מוצאים את זה, זה מתחיל כן, זה באמת, אז נולדתי בברוקלין, בניו יורק, שבטח אתם יכולים לזהות את זה. זה הבן שלי, עכשיו הכל בסדר. זה הבן שלי ג'ייסון, זאת אשתו והבת הקטנה שלו. אז נולדתי למשפחה נורמלית בברוקלין, אבא, אמא, אחות גדולה, אח גדול, ואני התינוקת. שיש לי... מה? אתה בייבי בומר. אני הבייבי בומר ואני לבייבי. אי אפשר לא להיות הבייבי ברגע שנולדים בייבי. ויש לי את זה בשותף עם אביגיל, כי היא גם הבייבי, ויש לנו כמה תכונות דומות. החיוך במיוחד. אוקיי, אז השאיפות שלי שהייתי ילדה בשנות ה-50, זה היה ממש זמן קשה לנשים.
כי אנחנו היינו ממש במקום לא טוב למודעות של החברה. אז השאיפות שלי היו זה, שאני אלבוש שמלה כזאת, שזה סווינג, קוראים לזה בעברית, אני למדתי, ושאני אגור בבית בקנטיקט, שזה מקום מאוד יפה בארצות הברית, עם בעל, אולי עורך דין או רופא, ושני ילדים, בת ובן. ואלה היו השאיפות שלי אז. שיניתי אותם. רגע. טוב, אז עד 1965 אני גדלתי, הלכתי לאוניברסיטה. הדבר הכי חשוב שעשיתי, למדתי שנה בצרפת, באקסון פרובנס, ולמדתי צרפתית, וזה היה ממש חוויה להיות במקום אחר, לא בארצות הברית, ולבד, ודרך אגב זה היה המקום הראשון שפגשתי לא יהודים, ושהרבה מהסטודנטים שהייתי איתם, זה פעם ראשונה שהם פגשו יהודייה, שהיה לי מאוד מוזר, כי גדלתי בברוקלין וזה לא היה אישו בכלל. התקופה השנייה זה התקופה של הנישואים, שהתחתנתי בגיל 20, שזה מטומטם לגמרי, אבל ככה עשינו בזמנים האלה, הבנות משנות ה-50. התחתנתי בגיל 20, מאוד רציתי להתחתן, והיו לנו חיים רגילים, חוץ משני דברים, חוץ מן הכלל, זה שב-68 הלכנו לטוניסיה ללמד אנגלית, וזאת הייתה תוכנית של פרזידנט קנדי לשלוח צעירים של ארצות הברית ללמד ולעבוד במדינות מהעולם השלישי, נגיד, ובחרנו להיות במדינה הערבית, שרצינו ללמוד ערבית ולהיות במיליו כזאת. אז היו שנתיים מאוד מעניינות. יש פה אישה מתוניס שרוצה לדעת איפה היא. איפה היית? היינו בגבס. בגבס. מאיפה את? הראש שלי מג'רבה, אבל אני מסתובבת בגבס, בספק, במבנים. ברור. ומה שמעניין שמבחינה גיאוגרפית, טוניס זה כאילו ההשתקפות של ישראל. כי יש צפון ירוק ודרום מדבר ויש משור החוף, אבל בצד השני של המדינה. וזה היה באמת מרתק, וג'רבה מקום מדהים, ממש. אז חזרנו מטוניסיה ולימדנו בקנטיקט כמו בחלום שלי, בשאיפות שלי, אבל זה לא בדיוק סיפק אותנו, אז נסענו לשנה לטיוואן ללמד שמה באוניברסיטה, וב-79 אחרי השלום שסאדאת ובגין עשו פה בארץ, החלטנו לעבור לארץ, למקום של שלום ושלווה במדינת היהודים. אז ב-79 הגענו לבאר שבע, כי אני בחרתי בבאר שבע כי רציתי מקום חלוצי, ותל אביב היה נראה לי ממש לא משהו אחרי ניו יורק. אז באנו לבאר שבע, אני, בעלי, ג'ייסון ורייצ'ל, האחות הקטנה ממנו, שהיא נולדה ב-75, והגענו לבאר שבע באוגוסט, ב-8 לאוגוסט, למרכז קליטה
על המדבר. ג'ייסון היה בשוק, אבל מה? מישהו נתן לילדים מיץ קרח, שפה קוראים לזה שלוקים. מה זה המיץ הזה שבארצות הברית זה לא קיים. שקית פלסטיק מלא סוכר וצבע מאכל ומים, מיץ קרח. זהו, זה היה התחלה בבאר שבע. בן כמה היה ג'ייסון? ג'ייסון היה בן 9, לא? כן, הוא נולד ב-70, הוא היה בן 9. כן, זה לא היה קל, ממש. והנה הוא. שרה, תודה אותי. אז איפה אני באיזה שנה? מ-79 עד 89 זה היה קליטה לארץ. והטעות שאני עשיתי, שאני עד היום הזה אני מאוד מאוד מצטערת, אני לא למדתי עברית כמו שצריך. הייתי צריכה לקחת את עצמי בידיים, ללכת לקורסים אקדמיים וללמוד עברית. ולא דרך אגב אולפן בערב, כי מיד עבדתי. לימדתי בתיכון קודם, ואז לימדתי באוניברסיטה. וזה חבל שלא באמת הקדשתי זמן איחוד לעברית. זה עצבן אותי כל החיים. ב-84 אני עזבתי את האוניברסיטה ועבדתי בהערכה. אני לא יודעת אם אתם יודעים מה זה הערכת פרויקטים? לא יודעים. טוב, אז הערכת פרויקטים, יש לי הגדרה שכתבתי לאיזה ספר, אבל אני פשוט אגיד לכם. זה תחום ההקר שמעלה שאלות על הפרויקט. זאת אומרת, אם הפרויקט עושה מה שהפרויקט מתכוון לעשות, אם יש דברים נוספים שהפרויקט עושה שטוב, תוצאות לא מכוונות, אם יש סיבות שהפרויקט לא מצליח או שהפרויקט כן מצליח, והתחום הזה מאוד מאוד תומך בכל מיני תוכניות, בכל מיני פרויקטים. ועכשיו אני בטוחה שבקרן שחף הם דורשים הערכה. בגלל זה הם ייפגשו איתנו ביום רביעי הבא. אני לא יכולה בימי רביעי. כתבתי את זה, אני לא פנויה בימי רביעי. אבל... לא כתוב שם. לא כתוב שם? לא. אז אני התחלתי לעבוד בפרויקט של ברנרד ון ליר בשדרות, וזה היה פרויקט של גיל הרך וקהילה, ומאוד מאוד נהניתי. וכשעבדתי שם למדתי תוך כדי מה זה הערכה, ונסעתי להולנד שהם נתנו לי כמה טיפים מה לעשות. זה כרוך בהרבה רעיונות עם אנשים שמפעילים את הפרויקט וגם משתתפים בפרויקט. ורעיונות, תצפיות, ואני הוספתי צילומים, כי אני תמיד בחיים אני מאוד אהבתי לצלם, ובאותו זמן עשיתי קורס של וידאו גם. אז שילבתי את הוידאו והצילומים בתוך הערכה. כשאני נתתי פידבק לאנשים, הראיתי להם את התמונות ואת הוידאו, ולא הייתי צריכה להסביר שום דבר, כי הם ראו את זה. וזה היה מאוד מאוד חזק, ואנשים למדו מזה ממש הרבה. אז דיברתי עם חברים שלי, אקדמאים, באוניברסיטת בן גוריון, והם אמרו לי, תלכי לעשות דוקטורט, זאת שיטה וטכניקה ממש חדשה. אז הלכתי ועשיתי דוקטורט בנושא הזה. וזה היה מצחיק, כי זה היה
שנות ה-90 שהתחלתי, והלכתי ואמרתי, הנה וידאו, ואנשים אמרו, מה אנשים לא ירצו שתצלמי אותם, זה כבד, המצלמה כל כך כבדה, ואיך תסתובבי, והנה, כל אידיוט יכול לעשות וידאו. ובזמנו אני צילמתי בווידאו כל הילדים וכל הנכדים זה היה באמת כיף נורא, ממש. טוב, ב-89 הנישואים הסתיימו והתפרק, ונמשכתי לבד, שזה גם היה אתגר, אבל גם הרבה חופש והרבה מקום להתפתחות מקצועית. אתה אמרת late bloomers, אני קראתי לעצמי late bloomer, כי זה לפרוח מאוחר קצת. אז אני עבדתי הרבה בהערכה בכל מיני פרויקטים, גם בשדרות, גם בקריית גת, גם כשהאתיופים הגיעו, הם הגיעו קודם כל ברגל. אתם יודעים שהיהודי אתיופיה הגיעו ברגל מהסודן, היו פרויקטים בשבילם, ואני ערכתי אותם. היה ממש מרתק, ממש מרתק, זה היה ניסיון ממש מעניין. ואז ב-99 אני החלטתי שצריך ארגון למעריכים בארץ. לא היה באמריקה, היה בקנדה, אבל בארץ לא היה ארגון של הערכה. והמעריכים, מעצם עובדה שאנשים נרדמים שמדברים על הערכה, הם בודדים מאוד. זה מקצוע מאוד מבודד, כי אנשים מאוד מפחדים מהמעריך, כי המעריך יכול כאילו להכשיל את התוכנית או לא, שזה לא נכון, כי זה אמור להיות חוויה מלמדת, לא כן או לא. אבל אנשים לא כל כך מדברים עם מעריכים, אז זה היה מאוד חשוב לייסד ארגון למעריכים. וזה ייסדתי ב-99, והייתי יו"ר של האגודה עד ל-2015. שהעברנו את הארגון, כי אף אחד אחר לא רצה להיות יו"ר. היה מספיק. אז העברתי את כל הארגון לארגון אחר. אז זה לא בשבילי. חשבתי די. אוקיי. אז מ-99 עד עכשיו בעצם אני עבדתי בהערכה ופיתחתי כל מיני קשרים עם מעריכים מהעולם. אז כל כנס, ערכנו כנס כל שנה, הזמנתי את המעריכים המובילים מארצות הברית, מאנגליה, מצרפת, מהולנד, וזה היה מאוד פורה. ויחד עם זאת אני עשיתי הרבה קשרים עם אנשים מובילים. אז ב-2010 כשעברתי לגן יבנה, הקולגה שלי מקנדה הזמין אותי ללמד הערכה בהודו, וזה היה מדהים, פשוט חוויה ממש מדהימה. ולא אמרתי שעברתי לגן יבנה להיות קרוב לג'ייסון ויונית ושלושת הבנות שהיו קטנות אז הם היו באות עליי לארוחת צהריים, נכון?
אז הייתי בחיק המשפחה וגם פרצתי החוצה לעולם. וב-2003 נוסד הארגון הבינלאומי לשותפות בהערכה, שזה היה ארגון עולמי של כל הארגונים של הערכה בכל העולם. אז אני הלכתי לכנס ההשקה של הארגון, זה היה בלימה, והם רצו אנשים מכל יבשה להיות נציגים בוועד המנהל של הארגון. וכשהם רצו מישהו מאסיה, אני קמתי. לא יודעת, יש איזה משהו שמקים אותי בכל מיני מצבים. אני לא חושבת על זה, אני לא עושה כלום, אני פשוט קמה, משהו. אז אני קמתי, הם לא רצו את זה, בגלל שבאתי מישראל. והם ניסו לשכנע אותי שישראל לא אסיה. אבל במפה זה אסיה, וזה אנחנו. והיו לי קולגות שתמכו בי, אז נבחרתי להיות נציגה של אסיה. והלכתי ממש לכל מיני פגישות בכל העולם בארגון הזה, בשביל לתמוך בארגון הזה. הייתי בדרום אפריקה ובברזיל ובכל העולם, ודרך הקשרים האלה ביקשו ממני לעשות מיפוי של כל הארגונים של הערכה בעולם. ואני עשיתי את המיפוי הראשון ב-2013 והשני ב-2015 והאחרון ב-2021 שסיימתי לא מזמן, וזה כולל 113 מדינות בכל העולם ואת הסטטוס של הערכה במדינות האלה. ואז הוזמנתי להציג את זה בסרי לנקה ובנפאל ובקנדה, ובאמת חוויה. ומה שקרה עוד בתקופה הזאת, מ-99 עד 25, אני לקחתי את הבנות של ג'ייסון ויונית, כל אחד לטיול בת מצווה ולאירופה. וזו חוויה בלתי נשכחת לכל אחד מאיתנו. והם עדיין מבקשים ממני לקחת אותם. אבל יש לי עוד 7 נכדים שהם קטנים, ואני משום מה אני לא רואה, קודם כל הם בנים, חוץ מאחת, ואני לא רואה את עצמי, לא יודעת, לרוץ בכל מיני מקומות כאלה איתם, אבל אולי כן, וגם אביגל התנדבה לבוא איתי, נכון. אז זהו, אז מה שקרה, טוב, אתם חיים עכשיו בתקופה הזאת קשה מאוד, קודם כל עם הרפורמה, וחשבנו שזה נורא, ואז המלחמה, ואז עוד מלחמה. והדבר הטוב בזה שככה אני פגשתי את עמוס, כי היינו במחאה ביחד, והיה לו שלט של להגיד לא מה שלא לעשות, אלא מה שכן לעשות, וזה מאוד מצא חן בעיניי. והאמת היא, יונית ראתה את השלט קודם, והיא שלחה לי את השלט, התמונה של עמוס עם השלט, זה בשבילך. אז אני באמת מחכה לשלום. אני באמת, אני אופטימית ואני בטוחה שזה יבוא. אני מקווה שזה יבוא מהר, ושנחליף את הממשלה הזאת שעשתה כל כך הרבה רוע במדינה, ואני אמשיך
רגע, סליחה, זה לקח לי שעות לעשות את המפה. זה מפה של כל המדינות איפה שעבדתי. בכל המקומות בעולם איפה שהייתי ושעבדתי ושפיתחתי הערכה. היית באירלנד? הייתי באירלנד, הייתי בסקוטלנד, הייתי באנגליה, הייתי בכל העולם בעצם. מה? יש מה? יש שם צבעים שונים. מה הצבעים השונים? הצבעים השונים זה בגלל שלא ידעתי איך לעשות את זה. אבל זה היה מאוד קל לעשות את זה, לעומת מה שהיה שעשיתי את המיפוי הראשון ב-2013. כי זה היה, טכנולוגיה התקדמה הרבה. אז מה ש... זה... אז אני רוצה להגיד לכם תודה, ותודה שיכולתי לעבור על כל החיים הנפלאים שלי, באמת. מה שאני מרגישה שיש לי את הדחף הזה, נועזת, מלא חוצפה, ומצד שני אני מאוד גמישה ומאוד רגועה, אבל כשאני רוצה משהו, אני קופצת ואני עושה את זה. תודה. פה? אתם שומעים? Because I could go on. Go on. מה? בעולם? יש לנו הרבה הערכה, המון. אבל הפוליטיקאים לא כל כך מתעניינים בזה. כשהתחלתי זה היה ברוב בפרויקטים מחו"ל, עם קרנות מחו"ל. תוך כדי יש כל משרד ממשלה יש שם מערכת. אפילו בכנסת יש מערכת. ואת לא צריכה לדעת יותר פרטים להיכנס כל פרויקט זה את יכולה לעשות? לא משנה מהו, מה הנושא, מה זה? זה באמת דיון שעושים הרבה בהערכה. אם אתה עושה הערכה על פרויקט של רווחה, אתם צריכים לדעת משהו על רווחה. אוקיי, אם זה פרויקט על רפואה. צבאי, פרויקט צבאי. צבאי, אני ערכתי תוכנית צבאי, לא ידעתי. על הצבא, אז למדתי תוך כדי, אני למדתי אנשים. לפעמים זה נותן לך אובייקטיביות, שאין אם אתה מכיר את זה. זה החוצפה.